תדר שער האריה, 8/8/2024, מפגש סינכרון עם אנרגיית השער לקבלת התדר וחיבור נשמתי. עצמי עיניים ודמייני את עצמך עומדת בטבע. מעלייך שמש חמימה ונעימה. קרני השמש מטעינות אותך באנרגיה של התחדשות והתדרים להם את זקוקה. את נושמת לתוכך ומרגישה איך הקרניים חודרות לתוכך, וחיוך של אושר נסוך על פנייך. את פותחת את הזרועות שלך, וזרם של אנרגיה לבנה עוטף אותך בסיבוב מהיר מלמעלה למטה ובחזרה. המלאכים המלווים אותך בכדור הארץ מתלווים אף הם ומקיפים אותך בשירה, והם עכשיו מקשיבים לקריאה שלך. הם כאן כדי לעזור לך להיכנס בשער. שער 8. שער האריה נפתח. את פותחת עיניים ואת רואה מלאך שפותח את השער ומברך אותך. ברוכה הבאה. הוא מבקש ממך להתלוות אליו לאורך פרוזדור ענק ומואר. פרוזדור אינסופי, ובשני צידיו הרבה דלתות. דלת אחת שייכת לך. היא הכניסה שלך לדרך החדשה. המלאך מלווה אותך עד לדלת, ואז הדלת נפתחת. בדלת מקבל אותך המלאך האישי שלך. הוא מלווה אותך למרכז החדר, ומושיב אותך על כיסא מיוחד ששמך מופיע עליו. הכיסא תפור למידותייך, הוא נוח ורך למגע, ואת מרגישה שהגעת לבית הרוחני שלך, לממלכת האור והשמחה. את עוצמת עיניים בטבעיות, והמלאך מבקש ממך לדמיין בעיני רוחך את הדרך החדשה שאת משתוקקת לצעוד בה. המלאך סופר עד 3. 1, 2, 3. ואת פוקחת עיניים, והנה את רואה אותך כמו במציאות, נמצאת בדיוק איפה שחלמת. את לבושה ונראית בדיוק כמו שדמיינת, מוארת ושלווה. את אפילו יכולה לשמוע את המחשבות של מי שאת שם, ואת שומעת כמו זמזום שמח ובוטח שלוחש לך כל הזמן: אני יכולה, אני מסוגלת, אני מדהימה. את מחייכת לעצמך ואת גאה בך, במי שאת. המלאך שלך מביט בך ומענען ולוחש לך: אנחנו מוכנים לצאת לדרך. הוא אוסף את ידך ויוצא ביחד איתך מהחדר, דרך הפרוזדור המואר, בחזרה לפתח שער האריה. בכניסה לשער האריה את רואה שוב את המלאך שקיבל אותך בכניסה, והוא מעניק לך מתנה. קופסה מיוחדת ובה התדר האנרגטי המיוחד, 888. זאת הקופסה שלך. הקופסה מכילה בתוכה את שמך טעון בתדרים המיוחדים של שער האריה. המלאך פותח את הקופסה, ולפתע אותיות שמך קופצות מתוך הקופסה מוארות באור לבן, והן מקיפות אותך בצורה של מגן דוד מסביב לגופך, ומטעינות את העילה שלך בתדר של הגנה ושמירה. המלאך האישי שלך מקיף אותך מלמעלה וקורא בשמך 3 פעמים. בהתרגשות, בנחישות ובעוצמה, את צועדת חזרה לעולם המלכות. הרי את מבורכת, מבורכת, מבורכת. בהצלחה, מתרגשת בשבילך.